חטאים בהיסטוריה, עם יובל מלכי. ברוכים הבאים לפודקאסט קטעים בהיסטוריה. אני יובל מלכי. פרק 288. סמי הקבאי בערבית. לאחד המאזינים שלי, עידן להב, יש פרויקט חדש בהדסטארט, ספר מסעות ישראלי. פסיפס של סיפורים, חוויות, נופים והרפתקאות ישראליות. את הספר הוא הוציא בעקבות טיולים שהוא עורך בארץ, והחלטתי להביא בפניכם סיפור אחד מהספר. הסיפור נקרא סמי הקבאי בערבית. אבא, איך אומרים בערבית סמי הקבאי? למה אתה שואל חמוד? ככה, כי אני רוצה לדעת. תשאל את האיש הזה שעומד פה, הוא דיבר בערבית. כמה מטרים מאיתנו עומד נער ערבי העובד באתר ראש הנקרה. נו, תשאל אותו כבר, תגיד לי איך אומרים, למה אתה לא שואל? ממשיך להפציר בי הילד בחוסר סבלנות. לכאורה, שאלה פשוטה ביותר שהייתי אמור לקבל עליה תשובה מהירה וקצרה שתספק אותי ואת בני הסקרן תאב הידע. ברור קצר עם הנער שעמד לידינו, העלה כי הוא מעולם לא שמע על סמי הקבאי. ניסיתי להסביר לו שמדובר בקבאי צעיר שעובד במחבי האש, לבוש במדים כחולים וחובש כובע בצבע צהוב. גם התיאור המפורט לא עזר. תוך כדי הדיבור בינינו, הבנתי ממנו כי הוא מתגורר בכפר ערב אל ערמשה, הסמוך לגבול עם לבנון. מדובר בכפר בדואי קטן, שבניו משרתים ברובם בצהל. נזכרתי שלפני 10 שנים בערך, למדה איתי באוניברסיטה סטודנטית מהכפר הזה. ניסיתי להיזכר בשם שלה ללא הצלחה. הנער דווקא ממש התלהב מהקרבה שלי למישהו מבני הכפר, וניסה לשחזר מהו שמה של אותה סטודנטית. הוא מיהר להתקשר לקרוב משפחתו בבקשת עזרה, על מנת לתת תשובה לשאלה הזו, ולשאלה המוזרה שנחתה עליו באמצע היום, אודות סמי הקבאי. נאלצתי להתרחק מהנער למספר שניות, על מנת לטפל במשבר רגעי שהיה קשור לאחד מהילדים. לפתע אני רואה את הנער מתקרב אליי בהתלהבות ואומר בקול נרגש, יש לי את השם שחיפשת, השם הוא זהרה. שמחתי מאוד לשמוע תשובה זו. מעולה, איזה יופי. לסמי הקבאי קוראים אצלכם זהרה, אני כבר רץ לספר לבן שלי, וואי המון תודה לך. הנער הרצין לרגע ואמר בהחלטיות, לא, מה פתאום, חכה רגע, אני מתכוון לסטודנטית שלמדה איתך, קוראים לה זהרה. בקשר לסמי הקבאי שלך, וואלה, אין לי מושג לגבי זה, וגם קרוב המשפחה שלי לא מכיר. אף אחד לא שמע על זה. בשלב זה, לא הצלחתי לספק לבני את התשובה המיוחלת. הבטחתי לעצמי ולילד, כי אביא לו בהקדם האפשרי תשובה טובה. בכל זאת, איני רוצה לאכזב אותו במהלך החופשה שלנו. מה הוא יגיד על אבא שלו? שאפילו איך קוראים לסמי הקבאי בערבית, הוא לא יודע. התחנה הבאה במסע הבירור הייתה בגן הלאומי במבצר יחיעם. מדובר במבצר מרשים שנבנה על ידי הצלבנים ששלטו בארץ ונעלמו ממנה לפני מאות שנים. למרות שהיו כאן בסביבות ה-250 שנים, מלבד מספר שרידים של מצודות וכמה ערבים ג'ינג'ים, הם לא הותירו חותם משמעותי על הארץ שלנו. גם המבצר ביחיעם אותו הקימו, נכבש כמה מאות שנים לאחר עזיבתם את הארץ על ידי מנהיג ערביי הגליל דאיר אל עומר. דאיר היה שליט חזק שהשליט את מרותו על הגליל כשהוא נהנה מהאוויר ומהנוף המדהימים של המבצר הגבוה. הוא אתגר מאוד את האימפריה העות'מאנית ששלטה אז בארץ וגילה עצמאות רבה באזורים בהם שלט, דבר שהצריך תבונה ואומץ רב ביותר. בתשובה לשאלתו של בני אודות דאיר, הסברתי לו שהוא היה סוג של סמי הקבאי של התקופה ההיא, גיבור שתמיד מגיע למקום האירוע במהירות האפשרית, לבוש בצורה מיוחדת ושכולם מעריצים אותו. הילד כל כך התרשם מהתשובה העמוקה, שלא יכל להמשיך בסיור אפילו רגע אחד מבלי שנקנה לו שלגון צונן. אשת רשות שמורות הטבע שמכרה לנו את הארטיקים הייתה עדיבה להפליא. במהלך החזרת העודף, ראיתי בזווית עיניי שהטלוויזיה בה היא צופה פתוחה לערוץ הלבנוני LBC. הבנתי ממנה
כי היא בת הכפר הערבי הנוצרי מעיליה, הנמצא די קרוב ליחיעם מעל לנחל אכזיב. מיד שאלתי אותה לגבי הסוגיה החשובה של סמי הכבאי בערבית. גם היא מעולם לא שמעה על כך. גם היא ניסתה לברר ללא הצלחה. עזבנו את המבצר ופנינו לאנדרטת שיירת יחיעם. הייתה זו שיירת הספקה של לוחמים שמטרתם הייתה להגיע ליישוב יחיעם, שהיה תחת מצור בתקופה של מלחמת העצמאות. היישוב עצמו הצליח להחזיק מעמד, למרות מתקפות רבות נגדו מצד ערבי האזור מתוגברים בכוחות מלבנון ומסוריה. אחת הסיבות לכך הייתה התבצרותם במבצר גבוה שבנה דייר אל עומר, ושקשה מאוד היה לכבוש אותו. הלוחמים מקרב תושבי יחיעם התמקמו בעמדות הירי השולטות, והצליחו להניס את הכוחות הערבים שתקפו אותם. בסמוך לשיירה רואים שרידים של בית הקרבות הערבי של קברי. משם ירו הערבים על השיירה תוך כדי שימוש בקברים כעמדות ירי. המבקרים היחידים שהיו בזמן ביקורנו שם היו קבוצת חיילים ונגדים מנומנמים מחיל הלוגיסטיקה ומשפחה חרדית ברוכת ילדים שהייתה חדורת מוטיבציה לטייל, למרות הבגדים החמים אותם לבשו ביום הקיצי הלוהט. חזרנו למלון באקו, ובניסיון אחרון בהחלט נכנסתי לחדר שטיפת הכלים של חדר האוכל על מנת לקבל תשובה לשאלתי. המלצרים היו ממש נחמדים וניסו לעזור לי, אבל גם הם מעולם לא שמעו על סמי הכבאי. רק אחד מהם אמר לי שהוא דווקא מכיר את הסדרה, אבל היא בעברית, לא בערבית. הם אפילו פירטו לי את כל הסדרות וערוצי הטלוויזיה לילדים הקיימים היום בארץ. סמי לא נמצא שם. חזרתי לבני ואמרתי לו שסמי הכבאי לא כל כך פופולרי בערבית, ובכלל לא מכירים אותו. הילד כבר שכח שהוא שאל אותי את השאלה הזו, והיה עסוק במשהו אחר לגמרי. במהלך השיחה הנחמדה עם המלצרים, שוטפת הכלים הראשית של המלון הייתה פחות סבלנית כלפיי. היא צעקה למלצרים, בעודה מסתכלת עליי במבט של רחמים. מה הוא רוצה? מה בן אדם הזה רוצה? מה הוא רוצה ממכם? מה הסיפור שלו? חשבתי על השאלה שהעלתה האישה קצרת הרוח. מה באמת הסיפור שלי ושלנו, כאן, בארץ הזו? הרי כל כך הרבה אנשים ודמויות שונות חיו בה לאורך השנים. פתאום נפל לי הסימון. סמי הכבאי, הילדים שלנו, זהרה הסטודנטית, הצלבנים, דייר אל עומר, לוחמי שיירת יחיעם, אשת רשות שמורות הטבע מהכפר מעיליה, המלצרים הערבים במלון. את, אתה ואני. כולנו חלק משרשרת אנושית שהייתה בעבר ותימשך גם בעתיד בארץ הזו. כן, ושאלתי את עידן אם הוא סוף סוף גילה איך אומרים סמי הכבאי בערבית. כן, הוא גילה. סמי רג'ול אל-אטפאء. סמי רג'ול אל-אטפאء. כולמה סמיענה ג'רס אל-אינזר נסריעו ג'מיעا לדרע אל-אחטר אם גפת שריין קום בנידע סיילה ביקה סמי רג'ול אל-אטפאء. שלום עידן להב. שלום וברכה. ספר לנו קצת על הפרויקט שלך, איך הוא התחיל, איך הגעת לזה. הפרויקט ככה התחיל מתחילת שנות ה-30 לחיי, אני ב-37, מצאתי את עצמי בגיל 30 וקצת, נשוי, כמו שני ילדים קטנים, מוצא את עצמי בשגרה מטורפת, של עבודה, מטלות, בית, פקקים, ככה, הכל מחזורי, חוזר על עצמו, לא היה לי זמן לתחביבים, אני מאוד אוהב לטייל, מאוד אוהב היסטוריה, מאוד אוהב מפגשים עם אנשים, ופשוט לא היה לי את זה. ככה, ביקור קצרצר בלונדון, ככה, שינה לי את התפיסה למה אני רוצה מעצמי בשלב הזה בחיים, חזרתי לארץ, התחלתי לצאת גם לבד, גם עם המשפחה, למסעות קטנים בארץ, למקומות מעניינים, להיפגש עם אנשים מעניינים, מתרבויות ואוכלוסיות שונות שחיות פה בארץ, ובעצם תיעדתי את המסעות האלה, כתבתי ככה על תיאורי הנוף של המקומות היפים שהייתי בהם, על ההיסטוריה שלהם, ובעיקר תיעדתי את המפגש
ואת השיחה ואת הסיפורים ששמעתי מהאנשים. יצאתי עם לא מעט תובנות מעניינות ככה להמשך הדרך, ואספתי את זה לספר שנקרא ספר מסעות ישראלי. אז בעצם אנחנו גם יכולים לקרוא על החוויות שלך בספר וליהנות מהסיפורים, אבל אנחנו גם יכולים לקרוא על המקומות האלה ולהחליט, וואלה, בא לנו לטייל לכאן או בא לנו לטייל לשם. זה ספר שעוזר לנו גם לצאת קצת מהבית. בהחלט. גם עכשיו שאני מוציא את הספר בקמפיין מימון המונים, אני מקבל המון תגובות מאנשים שממש הם נמצאים בסטטוס הזה של השגרה שלא מאפשרת להם ככה להרים את הראש, והם ממש כתבו לי הודעות מאוד מרגשות ויפות על זה שאני נותן להם בעצם תחמושת בסיפורים למקומות שהם יכולים לבקר בהם ולחוות גם חוויות דומות. באמת זה מדהים, כי זה ככה כמו אש בשדה קוצים, שאנשים גם רוצים להיות במקומות האלה וגם לשמוע את הסיפורים. ובהחלט הספר הזה הוא בהחלט גם ככה נותן את הסיפור עצמו, אבל גם נותן לך את הרצון לגלות בעצמך את המקומות האלה בארץ שלנו. יפה. אז עד מתי הקמפיין הזה באוויר, בהדסטארט? עכשיו הקמפיין הוא לקראת סופו, הוא מסתיים ב-21.12.2018, ובעזרת השם הוא יצא לאור. אז באמת מי ששומע עד לתאריך הזה מוזמן בהחלט לתמוך בספר, בהוצאה שלו לאור של הספר וליהנות ממנו. אז עידן, תודה רבה, המון המון בהצלחה, ונעדכן את המאזינים. המון המון תודה לך. וכיף, וכיף גדול. תודה רבה לך. טוב, להתראות. ביי ביי, להתראות. זהו, עד כאן לפרק הקצר הזה. חפשו בהדסטארט ספר מסעות ישראלי של עידן להב. אל תשכחו, ב-24 לינואר 2019 יערך אירוע היסטוריה לילדים, הפודקאסט שלנו בכאן תאגיד השידור. באירוע נקליט פרק חי מול קהל, נעשה עוד כל מיני דברים משוגעים שמתאימים לילדים, ונשוחח עם כל האנשים שמאחורי הקלעים, עם אסף רפפורט, עם סמדר כהן, עם רני שחר, עם אייל שינדלר ועוד אורחים מפתיעים. ה-24.1.2019, אל תשכחו להירשם או בדף הפייסבוק שלנו או באתר historia.co.il, מצד שמאל מופיע ריבוע עם לינק להירשם. תודה לכל האנשים שתמיד עוזרים לי מאחורי הקלעים. תודה לעמיד בר-אלי, לאלון דניאל ולרני שחר. ותודה לכם. המאזינים, אני יובל מלכי, קטעים בהיסטוריה. ואת הסרטון הזה מצאתי ביוטיוב, אין לי מושג מי זה או מה זה, אבל זה די משעשע. יאללה, אין מישהו יכול להסביר לזזל, מה זה התוכנית הזאת, סמי הקבאי, אה? ואיפה להזזל מבקר המדינה שבאמת צריך אותו? איך יכול להיות שעיירה קטנה, כן, עם 15 תושבים בשם פונטי פרדי, שחמישה מתוכם קבאים, כן, יושבת על תקציב קבאות יותר גדול מכל התקציב של באר שבע באזור הדרום? איך תסבירו לי, אה? וכל דבר שם, סמי הקבאי, סמי הקבאי, בוא נקרא לסמי הקבאי, סמי הקבאי. די, אתם את הבן אדם. בן אדם עובר את המעבר חצייה, בוא נקרא לסמי הקבאי. צריך להחליף מנורה, נקרא לסמי הקבאי. עזבו אותו. הבן אדם ארבע עונות כבר במשמרת אחת ארוכה, לא היינו אותו פרק אחד, יושב שותה קפה בלי מדים, די. ומישהו עוד יכול להסביר את הזל, In the name of the Lord Jesus Christ Superstar, מי זה הדבר הזה? אדם פרייס. אוי אוי, תירוץ עלוב לילד, התקלה של הכלבים שלא אכלו אותו שהיה קטן, הילד זבל הזה. כל פרק הילד הזה עושה שמות בעיירה, ואף אחד לא שם אותו מאחורי סורג ובריח. מי שיכול להסביר את הזל איך? הרי כל פרק תמיד קורה איזה אסון, וכולם, מעניין מי עשה, מעניין מה קרה, בוא נחפש, מה יש לחפש? הרי תמיד זה הילד זבל הזה, אדם פרייס. למה אף אחד לא שם אותו במעצר, אה? אני אגיד לכם למה. כל התקציב הלך לכבאות, אין להם שם התקציב לשוטרים, כן? הילד המסריח הזה, שאמא שלו מסכנה, אדלה, מנסה למצוא לה שידוך עם ים. ולא הולך לה למקול פרק, הילד זבל הזה הורס לה משהו, אתם מבינים? פלא שהיא גרושה, הרי האבא שלו קלה צ'יק צ'ק שזה ילד חרה, ברח, חתך, אם שופט מוציא אותי זכאי, אני עושה לו המתת חסד לילד הזה. קסמה, ככה אני שונא תוכניות טלוויזיה של ילדים, שונא את זה, שונא את זה! כולמה סמענה ג'רס אל-אינזר, מסריעו ג'מיען לדרעי אל-אחתר, אם חיפת שריין קום במידק, סיילביק הסעמי רג'ול אטפע, יאתי כאן נשבן, יאתי ברם בחרן ג'וון, יאתי מוג'זיכן, עומרם ודאיין, אין למקן, סעמי צדיקון אלען.